טוב לחזור הביתה. לא, בייחוד שקיבלו גם יפה וגם הכל יעיל מאוד היה כאן. המטוס סיכנו אותו בצד, בחנייה, חניית חירום, הפרידו, הכל היה מאורגן יפה מאוד, באמת. שנה וחצי בהודו, טיול. שנה וחצי היה בסדר, בחודש האחרון באמת התחילו להרגיש בהודו את המצב של הקורונה. עניינים נכנסים ככה ללחץ. אבל זמן טוב לחזור, טוב להיות בבית. יש עוד ישראלים שמטיילים בהודו. בדלי יש סגר, רק בתי מרקחת פתוחים, חנויות חיוניות. אם יוצאים אז הם רוצים לראות לאן אתה הולך. בחודש האחרון באמת כאילו מרגיש שפתאום הם עלו על זה. פתאום מסכות ומי שלא שם מסכה מקבל כנסות שזה בחיים לא היה שם. כאילו הקורונה מתחילה, עד עכשיו בכלל לא הייתי בתודעת קורונה, זה כזה היה על מה מדברים בישראל. ופתאום מתחילים להרגיש את זה קצת.